אז אני מתחיל להקליט עוד פעם. אוקיי, זה אחד הבעיות של הטכנולוגיה. לפעמים נהנים ולפעמים סובלים. ובדרך כלל הסבל יותר מהנאה. אוקיי, אני ממשיך עם הדוגמה. אז התחלתי עם Q, זה מחלקה עם נתון אחד, עם שתי פעולות פשוטות, הראשונה קובעת והשנייה מאחזרת. ויש לי שני threads, הראשון זה consumer, אוקיי, שמקבל אובייקט מטיפוס EQ, ואני מפעיל את ה-thread שלו, הוא בעצמו runable, לכן אני עושה new thread, אני עושה את זה בשורה אחת, נותן לו את ה-desk, הוא runable, פה אני אתן שם, שם ל... thread ומפעיל start. מה שקורה פה, n שווה 20, כל עוד ש-n גדול, זאת אומרת ה-while הזאת יתבצע נראה ל-20 פעמים. אז מה שאני עושה פה, get, אז consumer עושה get כל הזמן ומוריד n. אז get, מה שאמור לעשות זה להדביס איתן ולהחזיר אותו, אוקיי, זה מה שהוא עושה. אני לא עושה כלום עם הערך שמוחזר, אני רק, אנחנו רק נראה בגט את תאטורה ההדבסה, וזה קורה כל 10 מילי שניות, הטרד הזה. הטרד השני, כפוי, שנייה, אוקיי, קיבלתי, אני אלך יותר לאט. אוקיי. אני מסביר את הדוגמה. אוקיי, אני אנסה להעיד יותר, בסדר? אז אני אחזור, זאת המחלקה Q, נתון, bot ו-get, שניהם סנכרונאי, consumer, פעולה, thread שמבצע get כל הזמן, ומצד שני producer עושה אותו, כמעט אותה מחלקה, אבל הוא עושה bot, אוקיי? אז אחד עושה get, אחד עושה bot, ואחד כאילו משאיר את המסר, והשני מוריד, והשני מציג את המסר. אוקיי, אז אחד עושה בוט, אחד עושה גט, ופה אני מפעיל את השני threads. אני יוצר את האובייקט Q, מעביר אותו Q, שימו לב, זה אותו נתון, אני מעביר אותו לפרודיוסר ולקונסיומר, אוקיי, אני מעביר כאובייקט פה, ואותו אובייקט, שני ה-threads אמורים לעשות bot ו-get, אחד עושה bot והשני עושה get. בואו נראה את ההדגמה, אני מפעיל. ונראה את התוצאה. אוקיי, בואו נראה פה את התוצאה של שני ה-threads במקרה שלנו. אז יש לנו פה את ה-bot ואת ה-get. שימו לב שאני רוצה לקבל bot ואחר כך get. עכשיו,
פה יש לי בוט 0, בוט 1, בוט 2, ואחר כך יש לי גט 2. הייתי רוצה לעשות בוט 0, גט 0, בוט 0, גט 0. כאילו 1, 1. אז פה, אם שמתם לב, יש 3 פעמים שהתבצע בוט. אפשר לזהות אולי עוד מקום. הנה פה, פעמיים בוט, פעמיים גוט. גט צריך להיות, לא גוט. נתקן את זה. אוקיי, אז בוא, זה, רואים שיש לנו פה תהליך, שני תהליכים שלא מוסדרים. לשים את הקוד באתר, כן, אני אשים את הפרויקט כולו באתר, את הדוגמה הזאת של ה-Notify V-Wait. אוקיי, את האמת שהייתה חלק משהו עבודת בית, אני הורדתי אותה. אז אני אשים את הקוד מתחת לדוגמאות, אז אני אוסיף את הפרויקט מתחת לדוגמאות למי שביקש. עכשיו, זה הדוגמה המוטעית. עכשיו, כאילו, בלי שימוש ב-Notify V-Wait. בואו נראה את הדוגמה השנייה שמשתמשת ב-Notify V-Wait באופן חכם. אני מסתכל על המחלקה Q, שימו לב. מחלקה Q, אני משתמש פה בדגל. נכנס לגט, שואל אם הדגל הוא false, אני מבצע wait. זאת אומרת, התהליך הנוכחי ממתין. עד שמישהו אחר מעיר אותו. כאשר הוא מתעורר מפה, אז הוא ממשיך, עושה את הגט ומשנה את הפלאג לפולס ועושה נוטיפיי. נוטיפיי זה אומר שהוא מעיר את השני שהיה נרדם. השני בדיוק עושה אותה פעולה אבל עם הדגל הפוך. ובצע wait עד שהשני מעיר אותו. וכאשר השני מעיר אותו, אז הוא ממשיך מ-wait לכיוון הזה, וכך הלאה. זאת אומרת, פה יש תיאום בין שני תהליכים, כך ש... שימו לב, לא שני אפשר, זה יותר. יש, כל אחד שנכנס הוא ממתין, עד שמעירים אותו בנוטיפיי. עד שאחר מעיר אותו בנוטיפיי. אוקיי, בואו נראה את התוצאה של ההדגמה. בואו נפעיל. אז אני מזכיר לכם איך שהיה לפני, שזה לפעמים בוט, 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 ואחר כך גוט. אני רוצה שיהיה לי פעם בוט, פעם גוט, לסורוגים. אוקיי, זו התוצאה. כן, זו התוצאה השנייה. שימו לב, יש לנו בוט 0, גוט 0. 1, בוט, גוט, כאילו לסירוגין, הם מסודרים. אפשר לעקוב על כולם ולראות שאין אף פעם שפעמיים גוט או פעמיים בוט מתבצעים, אז... פה התבצע תזמון נכון לשניהם. לפני שאני עובר לטרדם ופרוסס של אנדרואיד, פה נראה לי שפספסתי שקף שאמור להיות שמה שנקרא בעיית הדידלוק, שאחד הדידלוק בסנכרונייזד ייתכן ש... יגיע למצב
ששני תהליכים, ששני threads, כל אחד ממתין למנעול של השני. זאת אומרת, כל ה-thread סגר מנעול אחר, והשני ממתין לו. ואז נכנסים פה ללוב של המתנה. thread ראשון ממתין ל-thread ל-log flag של thread אחר, וה-thread האחר ממתין ל-thread הראשון יסתיים, ואז נכנסים למה שנקרא deadlock. ובדרך כלל המערכות, במיטב ידעתי, עד עכשיו המערכות ההפעלה לא מזהות את זה, ואם מזהות אז הטיפול בדרך כלל זה הפסקת כל האפליקציה, לכן זה נופל עוד פעם באחריות של המתכנת. עכשיו, לגבי הקוד של Notify ו-Wait, אני אצרף אותו, הסברים יש לכם עוד בקובץ הוורד שנמצא באתר, ואם תסתרחו, נבצע עוד שהיא חזרה, Notify ו-Wait, למרות אפשר להשאיר אותו גם למי שיסתרך גם בהמשך לגבי התזמון בין שני התהליכים. אוקיי, עכשיו, לגבי אנדרואיד, עד עכשיו דיברנו על ה-threadים באופן כללי. דרך אגב, מה שעשינו עד עכשיו זה תופס לגבי Java SE, Standard Edition, וכאילו לכל Java, גם ל-Java ME, וגם לאנדרואיד. אבל יש ייחודיות של אנדרואיד שמתחילה מהשקף הזה וממשיכה גם בשיעורים הבאים. אני מתחיל את זה. מערכת האנדרואיד לכל יישום שהוא רץ היא מקצה פרוסס אחד לתהליך, ליישום, בתהליכון אחד. זה ברירת המחדל. בדרך כלל, יש לנו thread אחד, ה-thread הזה נקרא גם main thread. וזה בדיוק בא מהתפקיד שלו, שזה ה-main, או הראשי, והראשון שמופעל בהפעלת היישום. עכשיו, גם נקרא UI thread, אנחנו בהמשך, אולי בשקף הבא, נראה למה הוא נקרא main thread, ונראה גם בשיעור הבא, את איך אנחנו מתערבים ומשתמשים ב-UI thread. הם יישום מופעל. ואחד ממרכיבה וכבר מופעל מלפני, אז הוא יפעל על אותו תהליך ותהליכון שהוקצה ליישום. מה הכוונה? הפעלתם אפליקציה, קיבלתם שיחה נכנסת, לא יודע, תעסקתי במשהו אחר, עדיין היישום ברקע נמצא ויש לו פרוסס ויש לו תהליך שהוקצה בשבילו. אם אתם חוזרים ומנסים להפעיל את האפליקציה מחדש, לוחצים על האייקון שלה, אז היא תפתח כברירת מחדל, תפתח היישום שהיה לכם ותמשיך לרוץ על אותו תהליך ואותו פרוסס שהיה לפני. זאת אומרת, הכוונה שבהפעלה חוזרת, אם כבר מופעל את כבר מופעל היישום, אז לא מקבלים תהליך ופרוסס חדש, אלא על אותו תהליך ועל אותו פרוסס. עכשיו, אפשר לבצע הגדרה ש-thread ופרוסס ירוצו על תהליכים או threadים נפרדים. אפשר לבצע את ההגדרה הזאת. בדרך כלל זה לא ממלץ לבצע את זה. אוקיי, המיין ת'רד הוא מה שנקרא ה-UI ת'רד, אנחנו נתעסק פה איך שהסברתי בהמשך השיעור הבא או מפגש הבא, זה ה-ת'רד שמקצה המערכת לכל יישום.
החשיבות שלו זה שהוא אחראי על שיגור אירועים לרכיבי הממשק, לממשק המשתמש, וגם ביצוע אירועים של הציור הרכיבים שנמצאים על המסך. לדוגמה, כשבוחרים או לוחצים על רכיב, אז הוא משנה צורה. אם זה לחצן, אז הוא מקבל צבע צהוב כזה, או מסגרת צהובה או כחולה וכו'. אז האירועים האלה הם באחריות של המיין ת'רד. וגם אחראי על האינטראקציה, על האבנטים, איך שהסברנו, של כל הרכיבים והיישומים של ה-UI, של ה-UI toolkit, שזה ה-widgets וה-view וכו'. ומפה הגיע השם שלו, השם הנוסף, שזה UI thread, שהוא אחראי על ה-UI גם, על user interface. הטרד הזה, או הטרד הראשי, שאחראי עוד פעם על אינטראקציה ועל הממשק. בואו נדמיין שבמהלך התוכנה שלנו, יש לנו שהוא תהליכון, או שהוא קוד, לא תהליכון, סליחה, שהוא קוד שמבצע עבודה אינטנסיבית. לדוגמה, הורדת קובץ גדול מהאינטרנט, או עדכונים מהאינטרנט. מה שקורה, בגלל שזה פרד אחד ויחיד, אז הוא ממתין בנקודת זמן. ומה שקורה כתגובה, היישום, או שהוא, אם הוא מגיב, אז מגיב מאוד לאט, אם הוא מגיב, לדוגמה, ההורדה היא קטנה וכו', אז הוא ייתקע לכמה שניות, או פחות מזה, אז התגובה תהיה מאוד איטית, ובדרך כלל, אם ההמתנה תהיה ארוכה, זה בערך של 5 שניות, אז היישום ייסגר על ידי המערכת במה שנקרא ANR, שזה Application Not Responding. אז השיעור הבא אנחנו נלמד איך בכל זאת, איך פותרים בעיה כזאת, איך מורידים קובץ, איך מבצעים פעולה אינטנסיבית תוך כדי הטרד, ואפשר לצפות שניצור עוד תרד אחר שיבצע את הפעולה במקביל למיין תרד, ובשיעור הבא גם נראה איך אפשר לעדכן את ה-UI תרד. חלק גדול מכם עכשיו יסיים, מי שרוצה לעבוד, הוא ינסה, וזה טוב, ינסה לבצע תרד שהוא מבצע שינויים בתוך ה-UI. זאת אומרת, במקום להדביס על לוג קאט, אז הוא ייכנס לעשות סט טקסט לטקסט ויו או אדיט טקסט או משהו כזה. זה לא יצליח לו, מסיבות שאני אסביר אותם יותר במפגש הבא, ואז נלמד איך באמת אפשר בכל זאת לבצע ת'רד שמשנה את ה-user interface. אוקיי, זהו ליום. תודה לכם. אם יש שאלות, אני יכול לענות בדקות שנשארו. יש שאלות? אוקיי, אז תודה רבה לכם. יש לכם דף עבודה שהוא לא ארוך, הוא קצר. הכוונה שלו להכיר ולהבין מה זה ה-thread במובן הפשוט ביותר. מי שלא מכיר את זה, חשוב מאוד שיבצע את התרגילים האלה, ובשיעור הבא נראה יהיו דברים יותר ויזואליים ויותר מעניינים. אז תודה רבה לכם. תודה רבה לכולם, לאלה גם שבוחרים כפיים.
יעתיק ולעפה, להתראות. כן, זה מאוד מעניין, יעקב. זה אחד הדברים היפים בעולם התכנות ומדעי המחשב.